דיברנו על זה שפרשת השבוע מתחילה בראשית ברא אלוקים. שאלנו מדוע התורה מתחילה בבית ולא באלף. אמרנו את הירושלמי שהסיבה שהתורה מתחילה בבית ולא באלף, המילה אלף מרמזת לעניין של ארור, והמילה בית מרמזת לעניין של ברכה. הבאנו את המדרש, שהמדרש אומר שאות בית היא בצורה של ג' רוחות ורוח רביעית פתוחה, לרמז שהעולם נברא באופן שהשלוש רוחות סתומות ורוח צפונית פתוחה. הבאנו את מה שכתוב בספרי קבלה, זה שהתורה מתחילה באות בית, לרמז שלפני התורה שלנו יש גם תורה בעולם עליון יותר שהוא קשור עם בחינה של א'. שהעולם נברא באופן של אות בית. העולם נברא באופן של אות בית. ג' רוחות ורוח צפונית פתוחה. אז לרמז שהעולם נברא בצורה של אות בית. על שלושת הביורים הללו שאלנו, על הביור הראשון של הירושלמי, שהתורה מתחילה באות א', כי זה מרמז לעניין של פתח הברכה. שאלנו, יש הרבה מילים של ברכה שמתחילים באלף, יש הרבה מילים של הפך הברכה שמתחילים בבית. על הביור השני, שמכיוון שהעולם נברא באופן כזה, שאלנו, איך יכול להיות שהתורה משתנית בגלל העולם, שבגלל שהעולם נברא בצורת עוד בית, לכן אנחנו משנים את התורה. הרי התורה, העולם משתלשל מהתורה, ולא התורה מהעולם. אז אם התורה היא באות א', התורה צריכה, העולם צריך להיות בצורה אות א'. על הביור השלישי שאלנו, הרי ונתן לנו את תורתו, תורה שיש לנו היא תורה ששורשה במקורה בעולם העליון. אז איך יכול להיות שהתורה שלנו תהיה התחלה של ב', ולמעלה יהיה עניין של א'? פרק ימי. קליעה נוספת בדבר, על פי כל הביורים הנה נמצא שהתחלת התורה צריך להיות דווקא בבית ולא באלף. כל מקום מסופר בגמרא שבעת שתרגמו הזקנים את התורה לתלמי המלך, נתן הקדוש ברוך הוא בלב כל אחד ואחד שכיוונו כולם לדעה אחת באופן תרגומם. תרגמו את הכתוב בראשית ברא אלוקים, כאילו נאמר בו אלוקים ברא בראשית. הגמרא מספרת שתלמי המלך הכניס 70 זקנים ו-70 חדרים שונים ורצה לראות איך הם מתרגמים את התורה ליוונית. ובדרך נס הקדוש ברוך הוא נתן בליבם לכתוב את התורה באופן שלא יהיה אצלו שאלות. כדי שתלמי לא יחשוב שאלוקים קוראים לו בראשית, אז הם תרגמו את התורה אלוקים ברא בהתחלה. זאת אומרת שמהשמיים הכניסו בדעתם שמה יהיה בתחילת התורה לתלמי המלך? א', אלוקים ברא בראשית. אז יוצא שתלמי המלך כביכול מגיע לדרגה כשהתורה נמצאת בעולם העליון, שהאלף זה התחלה, ואנחנו זוכים רק לתורה איך שהיא בעוד ב'. מאחר שמן השמיים הכניסו בדעתם לתרגם הכתוב, כאילו נאמר בו אלוקים ברא בראשית, באלף בראש, ומכאן ראיה, שישנה סברה לינטר שהתחלת התורה תהיה באלף. וכל ההסברים שלא כן לא היו מתקבלים בדעת תלמי המלך. לכן היה הכרח בנס, זה נתן בלב כולם. אלא שבנוסף לענה על עניין זה גוף ההוטמיה הגדולה ביותר. ישנם בתורת אמת כמה וכמה טעמים לשלילת התחלת התורה באלף. ואומנם אף אחד מטעמים אינו לא היה יכול להתקבל בדעת תלמי המלך. כלומר, הקדוש ברוך הוא נתן בליבם ברוח הקודש שיכתבו אלוקים ברא בראשית. אנחנו כאן מביאים כמה ביורים למה התורה מתחילה באות בית. את כל הביורים האלו אי אפשר להסביר לתלמי. חייבים לכתוב לו אלוקים ברא בראשית. זאת אומרת שחייבים לסדר את זה באלף. אז ממה נפשך? אלף זה פחות מבית או יותר מבית? כאן נראה שאלף זה פחות מבית, כי תלמי המלך לא יכל להבין בראשית ברא אלוקים, רק אלוקים ברא בראשית. לפי הביור שאמרנו קודם מדברי הקבלה, עד הרבה. התורה שהיא בעולם היותר גבוה,
זה בחינת א', התורה שהשתלשלה בעולם שלנו, מתחיל בעניין של ב'. אז איך הוא יכול לפי מה שנמצא למעלה ברמה? זה דגושה, כן. אני לא יודע אם הוא מבין, אבל מה קורה פה עם תלמה, איפה הוא נמצא? אני לא אמרו לו משהו שהוא לא אמיתי, זה לרצות אותו. אין כזה דבר בתורה שזה משהו שהוא אמיתי. לא בשביל לרצות אותו. צריך להבין מה הדרגה של תלמי, שהשם נתן בלב וליבם ברוח הקודש, שכולם יגידו אלוקים ברב הראשי. 70 איש. 70 איש, כל אחד בחדרים שונים, עם עוד כל מיני שינויים, שכולם כיוונו לנקודה אחת, שאם כן, עם ישראל בראשית ברא אלוקים, ולא אלוקים ברא בראשית. מה ההבדל? אז יש פה גישות שונות להבנת העניין. יהודי צריך לדעת בראשית ברא אלוקים, וגוי צריך לדעת אלוקים ברא בראשית. מה ההבדל בין יהודי לגוי? כי להם זה ברור שזה המעשה של הקדוש ברוך הוא. ולהם זה לא ברור. אלוקים ברא בראשית זה לא מעשה של הקדוש ברוך הוא. אלוקים ברא בראשית זה לא מעשה של הקדוש ברוך הוא. אז בשבילנו, לנו זה ברור מלכתחילה שזה הקדוש ברוך הוא, אז לא צריך להגיד את זה. ובשבילהם, בגלל שזה לא מובן, והם לא קיבלו את זה, הם לא העם הנבחר, אז בשבילהם צריך להגיד את זה בצורה מפורשת. סיים, אני מנחש, לא? אתה לא מנחש, אתה אומר פירוש חסידי פנימי אמיתי עם לחיים מסוקס. אני אשאר לך לשאול מה זה. לחיים מסוקס אשאר לך לשאול. גל אומר ככה. ביהודי, מה צריך לחדש שיש עולם? כשהקדוש ברוך הוא נמצא, צריך לחדש. אז מה, מולדה יש חידוש שיש גם עולם. חשבתי שרק הקדוש ברוך הוא נמצא. התורה אומרת שיש גם עולם. התורה אומרת שיש עולם, אני חייב להאמין. אם התורה אומרת, יש הלצה חסידית. מאיפה חסיד יודע שיש עולם? כתוב בראשית ברא אלוקים. בואי נראה. מאיפה מי שלא לומד חסידות יודע שיש הקדוש ברוך הוא? שהרמב״ם כותב בהלכה הראשונה, סוד היסודות בעמוד החוכמות, לידע שיש שם מצוי ראשון, והרייבד לא חולק עליו. אל תוסיף מה שלא אמרתי. חסיד יודע משם, שיש עולם הוא יודע מזה שכתוב בפסוק. הוא לא יודע מה לראות. מי יודע מה רמב״ם? מי שלא לומד חסידות, מאיפה יודע שיש אלוקים, זה שהרייבד לא חולק, לא מהרמב״ם. זה שהרייבד לא חולק עליו. אם הרייבד היה חולק... אז אפשר לדבר על זה. אפשר לא רק לדבר על זה, אפשר לפסוק כמו הרייבד. אבל הרייבד לא חלק בזה, מה לעשות? הרייבד אבל לא רק, אז חייבים להאמין לרמב״ם. זה גם שירה עם ההתוועדות של סוקס. להביאו, פרק ד'. חסידים יש להם אמרות מחודדות כדי לחדד את העניין, כדי לחדד את העניין. אבל בסיפורים האלו תמור עומק עומק. ביאו בזה, על הפסוק על מעבד הארץ, על עוזבם את תורתי. אמרו חז"ל שפירוש עוזבם את תורתי הוא שלא בירכו בתורה תחילה. חז"ל שואלים למה נחרב הבית הראשון? כי עם ישראל לא בירכו בתורה תחילה. מה הכוונה? לא עברו ברכת התורה? הסביר רבי, הוא הרבה באח, אני אמרתי רבינו יונה, דף שלמדו תורה הרבה, מכל מקום נעדרה מהם הכוונה להתעצם ולהתדבק בקדושת ורוחניות התורה, ולהמשיך השכינה. זהו, פירוש דעבדה הארץ, כלומר, נחרבה ונשארה חומרית, מבלי עובר שם קדושת השכינה. הרבה אחד כותב פירוש נפלא, הם למדו המון תורה, אבל לא היה להם את הכוונה להתעצם בקדושת התורה. כלומר, למדו את התורה, אבל היה חסר אצלם עניין להידבק בקדושה. אז מה זה עוב דורץ? נאבד מהם הקדושה, והרצון האלוקי נחרב. זאת אומרת ככה, נשאר הכל חומרי. על מו עוב דורץ, איך הם איבדו את הרצון האלוקי, את הרצון להיות איתו, מכיוון שהם למדו תורה. ולא התעצמו קדושת התורה, אלא למדו את התורה רק בהבנה והשגה, אז הם איבדו את הנקודה הפנימית. פירוש. התורה יש שני עניינים. לימוד התורה בהבנה והשגה, הדבקות והתאחדות עם נותן התורה. שזהו עניין קדושת התורה בעצמותה של למעלה מן השכל. כשיהודי ניגש ללמוד תורה, יש משהו לומד את התורה, מבין את התורה, יש משהו דבק ונותן התורה.
זה הסימן של שמחת תורה. זה שמחת תורה, שעובדים בספר תורה סגור. סגור. סגור, אז זה הדביקות בנותן התורה. זה מעל האותיות והבנה. אותיות והבנה זה גבול. כל הקונס של שמחת תורה תהיה בתוך העולם. אבל אם אתה מתחיל מלימוד תורה ואין לך את הקדושת התורה, את הספר תורה סגור, אז אתה יכול באמת להיות כמה ימים ביחד. זה אותו דבר כמו קבלת עול מלכות ואחר כך... אותו נקודה. זאת אומרת, קודם אתה צריך להיות בדביקות פנימית איתו. לדעת מי נתן את התורה. אם אתה נמצא בדביקות יותר מן הטעם, אתה יכול להתייחס לטקסט נכון. אבל אם אתה מתייחס לטקסט כטקסט הוא מאוד נפלא, כטקסט עמוק, נפלא, מעניין, אתה יכול להגיע איתו לכל הסמטאות החשוכות. ראינו בהיסטוריה ורואים היום. כתוב, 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 כתוב. זה כתוב מכיוון שאין לך את החיבור לנויס הנטרה. כשאין חיבור לנותן התורה, הטקסט בעצמו יכול למשוך אותך לכל מקום. אז דבר ראשון צריך שיהיה את הדביקות בנותן התורה. זה הפירוש ברוך בתורה תחילה, דביקות בקדוש ברוך הוא. הסדר בזה. מביא לעניין של תוצר של יהוד, זה יותר... כן, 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 דבר זה. הסדר בזה. מה שכתוב שהמאור שבה מחזירו למותה? המאור שבתורה, שהוא לומד את החלק המחוסה שבתורה, זה מחזיר אותו למותיו, שגם האור... והאותיות שבתורה וההבנה שבתורה יהיו בדרך הנכונה ולא יהיו אור עמום או אור שהוא עקום. זה לא אור, זה עקום, זה עקמומיות של אור. אם הוא לכתחיל באמת כמו בלי חיבור מתן התורה, לא יהיה לו שייכות למה הוא שייכות. לא יהיה לו שייכות לאלוקות, יהיה לו שייכות לחוכמה סתר, אבל לא לאלוקות שבתורה. אז למה חוכמה להיות הבויר שבו מחזיר? הבויר שבו, שזה הנקודה של דביקות בנוי סנטרו, מחזיר אותו שגם מה שהוא לומד את האותיות, את העבור והסוגה שבתורה, שגם זה יהיה באופן הנכון. שזה בעצם התיאור של הגוי. שזה בעצם? התיאור של הגוי. הגוי... שגוי לא מוקח... הוא מסתכל על הטקסט, הוא קורא אותו כמו ספר. בדיוק. בחוק מסתור עצמו אין שום איזה קדושה שיכול להשפיע על המעלה? יש קדושה של חוק מסתור. לא דרגם. יש דרגם, כן. יש דרגם, ודאי שיש דרגם. עדיין. לבוש המלך זה לבוש המלך. אבל זה לבוש, לא המלך בעצמו. זה הלבוש, זה לא המלך. כדי שבלבוש יהיה ניכר המלך, אז צריך שיהיה ברך ובתואר התחילה, בלשון של הבח, מה זה ברך ובתואר התחילה, זה לא אומר ברכת התורה. זה צריכים לשים בכל ישיבה, בכל כולל, ברך ברכת התורה, שווה, להתעצם, להידבק בקדושת ורוחניות התורה, ולהמשיך השכינה. עכשיו תתחיל ללמוד תורה. זה נקרא ברכת התורה. יש לומר את ברכת התורה. לומר את ברכת התורה זה כמו ללמוד תורה. זה מצווה, זה לא הנקודה. שלא יברכו בתואר התחילה, מסביר הבח. הבח לא היה תלמיד אבן שם טוב. היה עוד לפני זה. הוא כותב מה זה ברכו בתואר התחילה? הוא מובא בשולחן ערוך. בירחיים, בשולחן ערוך, שחור על גבי לבן. לא בקדוש הסלוי, לא בני המלך, ואפילו לא בתניה. הבח כתוב מה זה לברך ברכת התורה? להתעצם, להידבק בקדושס ורוחניס התורה ולהמשיך השכינות. זה הפירוש לברך ברכס התורה. ואז אתה יכול להתחיל ללמוד תורה. מצווה לפרסם. בסדר בזה, תחילה, עוד קודם את הסמור זה נכנס עצם התורה שבא למעשה. לשון, אמר ברוך הוא בתורה תחילה. ולאחרי זה לימוד התורה במנה והסבה. אם אין לך התחברות לעצם התורה של המעלה מהסבה, אתה לא תתפוס את האלוקות. אתה לא תתפוס את הדברים בעוון ובעסוגת. זהו הביאו בפשטות לזה שהתחלת התורה היא בבית ולא באלף. האות אלף מורה על העניין הבא בראש, ובית על העניין הבא שני. עניין זה שיש ישראל קורא ולומד בתורה, הוא כבר הבית זה תורה. העניין השני שיש לו בתורה, העניין הראשון, האלף זה תורה, היא אותה מחוברת וקשורה לנותן התורה. שלמעלה מהבנה והשגה, למעלה מציור אותיות. ועניין זה צריך להיות עוד קודם עניין בריש בתורה, כהכנה ללימוד התורה. לכן התורה מתחילה בבייס, לפי הביאור הפנימי. לפני שאתה מתחיל ללמוד תורה יש א', שזה לא כתוב. זה לא כתוב, זה לפני זה. זה נמצא בלובן שלפני האותיות. ספר תורה לא מתחילים לכתוב מפה. מתחילים מפה. יש לפני זה לובן. ארבע שורות לבנות. בארבע שורות של הלבנות זה לברך בתורה תחילה. לדעת שלפני שאתה קורא בתורה, מבין בתורה, משיג בתורה, יש קודם את נותן התורה, יש את קדושת התורה, יש את עצם התורה שהיא למעלה מהשכל ולא שייכת לשכל. לא שייכת לשכל.
אחר כך השם צמצם והוריד את זה לשכל. אז גם שכל יכול לקלוט את זה. אבל השכל יכול לקלוט נכון, בתנאי שאתה חושב את העצם של הדבר. אז בגלל זה בתרגום של התלמיד מתחילים א'. עוד רגע. כי הם לא מתחילים בברכה של התורה. כן. אז אנחנו אצלנו, מה מתחיל דבר ראשון? התורה מתחילה בבית. כי בירכנו. כי בירכנו, ואיפה הברכה נמצאת באלף? ואלף הוא לא כתוב, כי אלף זה עניין עצמי. אם הוא כתוב זה כבר בית. כי לפני שדברים כתובים, יש משהו לפני שהוא כתוב. משהו לפני שהוא כתוב, שאתה יהודי, אתה מאמין בקדוש ברוך, ואתה יודע שהתורה היא אלוקות. זה לא כתוב, זה בעצם אחדות נמצא. השם. אחדות השם. זה נמצא בעצם. זה לא דבר שכותבים אותו. אתה כותב דברים שאני צריך לחדש לך, להוסיף לך. אבל דברים שזה בעצם אתה לא כותב אותם. זה א'. א' לא כתוב, כי כתוב וא' זה דובר ויפוחוי. הכתוב זה גבול, וא' הוא בלי גבול. א' הוא עצם. הכתיבה היא מגבילה את העניין העצום. זה יכול להיות כתוב. האמונה, אם אני מבין נכון, האמונה קודמת לתורה. כן, האמת לכלי ללמוד התורה. בדיוק. אבל מאיפה אדם מאמין? תשאל אותו ילד מה חמש. כי זה תורה שם האהוב הזה. כי הקדוש ברוך הוא שם לו נשמה אלוקית שהיא חלק ממנו, ולכן הוא מאמין. זכות האבות, אני אגיד. שיסביר, ילד מה חמש. אחר כך שבנה והשגה. לא היית בהתוועדויות בסוכות מספיק. לא היית במספיק התוועדויות בחד סוכות. הוא עוד יכול להספיק, עד שם. הוא יכול להספיק, עד שם. צריך קצת מיסד את דיח הזה, כולם מציינים. לא צריך להבין איזה מיסד יש. אמונה זה לא שמספרים לך שאתה מאמין. אם מספרים לך שאתה מאמין זה לא אמונה. זה סמינר של ערכים. זה שאלות ותשובות, סימפוזיון. זה לא אמונה. אמונה זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך כי אתה יהודי. נולדת עם אמונה. התינוק בן יומו הוא מיימין לא פחות מאדם בגיל 120 שלמד את כל ספרי הקבולה. וכל ספרי החסידות. כי אמונה זה לא יצירה אנושית. אמונה זה מהות. ובמשך החיים אתה מודע לאמונה שלך ואתה עובד עליה להפוך שתהיה חלק ממך. יש אנשים... רגע. יש אנשים שרוצים לבנות את האמונה שהיא חלק מהתודעה. אמונה שהיא חלק מהתודעה, אתה יכול לזרוק אותה בפח. יכול לזרוק אותה בפח, זה לא אמונה, זה שום דבר. שום דבר לא שווה כלום. אמונה זה לא חלק מהתודעה. אמונה זה משהו קשור בעצם. וזה נודע בתודעה. זה לא נוצר על ידי התודעה. זה כתוב אותו ויודעתו. ויודעתו, ויודעתו, ויודעתו. ויודעתו את מה תדע. הוא מויסיב לו, הוא מויסיב. לא בתדע. לא, רגע. הוא מוטיב לו והוא מפרק. וידעת את מה תדע, את מה שיש לך באמונה, עכשיו תביא את זה בידיעה. אל תיצור. וידעת את מה, את מה שיש לך, שיהודי הוא חלק אל כמה על ממש. עונה לך שם על היקחו, וידעת, אל תסמוך על זה שקיבלת את זה באמונה, כי אתה יהודי, זה לא מספיק. עכשיו תביא את זה בתודעה. אבל אל תחשוב שאתה יוצר את האמונה, אתה לא יוצר אותה. היא נמצאת בתוכך כי אתה יהודי. מה העבודה שלך 120 שנה? ויודעתו, קח את האמונה שיש בתוכך. מאמינים בני מאמינים. ואת המאמינים בני מאמינים, תכניס לך בד. ויודעתו היום, מה שווה שלא רובךו, תלמד את החסידות, תתפלל בזה, תתוועד בזה, תדבר בזה. את מה? את מה שיש לך בעצם. אתה לא צריך ליצור דבר חדש. אם לא היה לך בעצם, כל השכל לא יכול לעזור. ואם הוא יעזור, זה בעירבון מוגבל. ואם יש לך בעצם, אז השכל רק מפשט את זה, ומביא את זה לחיי היום-יום, שזה יהיה עוד יותר ניכר, וזה עבודה. אמונה זה לא עבודה. אמונה לא נכלל במניין המצווס. גילוי. מה נכלל במניין המצווס? ליתה שיש מוצי ראשון. לא יסוד היסוד להאמין שיש מוצי ראשון. אין מצווה של אמונה. כי קיבלת את זה, אתה לא צריך להאמין בזה. יש לך את זה. שאלה אם אתה מוריד את האבק או לא מוריד את האבק כדי להיות מודע למה שיש בתוכך. היהלום נמצא, אתה חלק אל הקר. זה נעשה ונשמע. רגע, לא צאתי. נעשה ונשמע, זה עוד פעם. הוא מתחת. הוא מתחת והוא מצד האמונה. הוא לא אמונה. האמונה זה מה שאתה חלק אל הקר ממש. זה אתה צריך לגלות בתוך עצמך. זה אתה. זה המהות שלך. סוגריים. לא היה ולא יהיה עם. שעבר כל כך הרבה הרפתקאות
ונשארו נאמנים להווה יחד. אם זה היה כטעות העולם, מצד שעם ישראל הוא עם חכם ונבון, הוא עם כאן, מזמן היו מחפשים חברים אחרים. הסיבה היחידה שעם ישראל למרות הרפתקאות איומות, בכל הרובדים של ההיסטוריה, בכל רובדי סוגי ההרפתקאות למיניהם, נשארו נאמנים לאוילום וועד ותכליס, לאין סוף, זה לא בגלל שהם החליטו על זה, בגלל שהם לא יכולים לברוח מזה. ולמה הם לא יכולים לברוח מזה? מכיוון שהוא נמצא בתוכם, לא מכיוון שהם החליטו להיות איתו. כי השם איבד בני ישראל ולקח אותם לגורל אילה ובחר בהם ושם בהם את עצמו, לכן הם יכולים לברוח לכל המקומות ותמיד לחזור לאותו מקום, כי הם לא יכולים לברוח. והובן איתם עניין זה דוק ותמצא בפשפס. עניין זה שאמרנו, אמרנו שזה העניין של הלויון שבדף, זה לפני הטאגי? כן, הטאגי זה כבר ציור. קוצה של יוד זה ציור. קשר זה גם ציור. סוג מצוין. אפס. זה כבר לא זה. מה שהוא זה לובן. כשמדברים בהתוועדות, הוא אומר, דבר קצת את הלובן שבאו. זה עניין של לויון ואליון שבאו. לויון ואליון, לויון ואליון, יש לו לובן אגב. לויון, דבר מהלובן. זה לא מאותיות, זה בסדר, אותיות, הלובן. תגיד קצת אותיות מהלובן, אתה אומר הכל שלים, הסברים, דוגמאות. קצת לחיים לפעמים יוצא מילים מלויבן אלה. שני אומר, הוא דרשן בחסד עליון. דרשן בחסד עליון, זה בינה, זה מלכו, זה עם קיפר, קיפר, נהילה, זה לא בלנו, זה משהו שמעל האותיות, מעל האותיות. עשית את זה נקרא אותיות עצמיים. זה לא, יש אותיות של הסבר, יש אותיות של חדשות. אותיות שלא נכתבות בדיו ו... כן, זה אומרים, עוד גירת אייסיס עצמי. הוא דיבר אותיות עצמי. יש בחסידס שהרבים דיברו, כתוב זה היה אותיות עצמי. אין שם הבנה, אתה לא יכול להבין מה שהם דיברו, אבל ראו שהם דיברו משהו לא מהמקום שרצו להסביר את הדברים. נאמר דברים מהעצם דלמעלה, אבל זה לא אותיות שאמרו אותם. שאלה, תשובה, הסבר. יש רוב החסידות זה אותיות של הסבר להסביר את האותיות העצמיים, אבל האמירה היא אמירה שילד קטן אומר קומץ א' או זה עניין עצם, זה ACS עצמי. מה יש קומץ א' או? כלום כביכול, אבל קומץ א' או זה עצמוס אינסוף, זה ACS עצמי. שהגאון שבגאונים אומר פלפול זה ב' ב' אבל בסוג ג' הקומץ א' זה משהו קומץ אלפו אומר שהשם אמיתי. תראה גם שבפשט לי יש תעניק, אני אמרתי פשט. הוא יותר נמוך, זה אפילו יותר נמוך. אני לא מבין על עניין של שכל, ששכל זה לבוש. צריך להבין ששכל הוא לבוש. שכל הוא לבוש, זה לא עצם, זה לבוש. אם אתה בעצם, אז הלבוש יהיה לבוש שקוף. אם אתה לא בעצם, אז הלבוש יהיה מוסו חמבקה. כשאדם נמצא בעצם, אז הלבוש מהיר. לבוש מהיר. אם לא, אז הלבוש עם רק יותר ויותר אותיות, זה רק מעלים. ולכן, התחלת כל הדרגות שבתורה, אפילו תורה שבאצילות ולמעלה יותר, היא בבית. כי בכל מדרגה שבתורה יש שם שתי בחינות אלו. התורה כפי שנתגלה על פי כלי העולם ואותיותיו. בית, עניין נותן לתורה של רבנו מויסס. שאלנו בשאלה, התורה משתלשלת בעולם האצילות, אז מה פשוט שבעולם האצילות מתחיל באלף? מה פתאום? גם בעולם האצילות התורה מתחילה בבית. כי גם בעולם האצילות, מדברים על התורה באותיות מסוימות, וגם בעולם האצילות יש את האלף שלפני זה. יש המנה והשמח שלומדים את התורה באסיר. בטח שזה סייך, זה בייס. ציר המופיל ובואי לו מהאצילס, לומדים את התורה בעשר ספירס דה אצילס. יודעים איך לומדים את זה שם. יש דוגמאות על זה בחסידות. שמעתי פעם הרבה, הרבה הסביר משנה, שלומדים אותה באסיר, ויצירה בבריא ובאצילס. זה היה נפלא. יש זה גם בדרושים של הרב רש"ב באריכות. ולמעלה מזה יש איך שהתורה היא למעלה מאותיות. גם מעל עולם האצילות. זה האלף. אז התורה באמת גם באצילות מתחילה בעוד בית. כי בית זה אויסיאס. באצילות האותיות הן הרבה יותר מהירות, הרבה יותר ברורות, אבל זה אויסיאס. אותיות זה אותיות. האלף הפשט זה למעלה מאותיות. יש משהו. אז זה נקודת הביור על פי חסיד. הבאנו ג' ביורים
שכתובים בקבלה, במדרש ובירושלמי, אחר כך הבאנו ביור של חסידות שהוא למעלה מהביורים האלה. עכשיו הרבי יסביר איך הביורים שאמרנו להיל משתלשלים מהביור שאמרנו עכשיו בסעיף ד'. יש התייחסות גם בתיקוני זוהר על הנושא הזה, לא? שפירושי בראשית. כן. ומה מובא שם בהקשר הזה? זה מוביל. היי, כל הפירושים שישנם בתיבה ובעניין אחד הרי הם שייכים זה לזה, כמו שנתבהר כבר פעמים רבות. לכן יש לומר בנידון דידן ששלושת הטעמים והביורים הנ"ל נובעים כולם מנקודה כללית אחת, מהביור הפשוט הנ"ל, שהאלף דה תורה הוא הדבקות וההתעצמות עם הדרגה שלמעלה מהשגה, ועניין לימוד התורה בהבנה ושגה הוא עובד את תורה. נקודת והסברה כללית זו באה לידי ביטוי בשלושה עניינים פרטיים בתורה ופעולתם. א', בנוגע לתורה גופה, פירוש על פי קבלה שהאלף דה תורה היא התורה שבאצילות, והבית הוא התורה שבבריאה. זה היה הביור על פי קבלה. פי חסדות אמרנו שגם באצילות זה בית. אבל מה נאמר בספרי קבלה? שהאצילות זה האלף וביאה זה בית. ב', מה אמרנו? הפעולה באדם הלומד תורה. על ידי זה שמבחין ומרגיש שההבנה והשגה שבתורה היא רק עניין הבית שבתורה, נעשה לימודו באופן של בית לשון ברכה. לא חס ושלום, באופן של אלף שאז לשון אמורה. אמרנו מה הביור של המדרש, של ירושלמי? שאלה מה התורה לא מתחילה באלף, כי באלף יש אור, בית זה ברכה. אם אתה יודע שהתורה באה מנותן התורה, והאלף של התורה זה עצמוס, אז כשאתה לומד תורה תפגוש את הברכה. באיזה עוד שתקרא את התורה. אבל אם אתה לומד תורה ואתה חושב שהיא בייס, שהיא שכל, אז אתה תפגוש חס שלום את האלף בתורה. מה זה אלף? שאתה תלך לזה מקומות צדדיים, שאתה תלך להיפך הברות, כיוון שלקחת את התורה בתור אלף. מה חשבת שזה שכל? אם חשבת תורה שזה שכל, זה הגיון. בסוף אתה תיפול להיפך הברוכת של האלף. עוב דורץ. אבל מתי שתזכור שכל הבון ובעשור וזה בית, אז יפעל אצלך שמה אתה תראה בתורה את הברוכה. אז זה מה שהירושלמי אומר. ג' פעורת התורה בבריאה. כאשר לימוד התורה הוא כדבוי, שישנו תחילה עניין האלף של התורה, אזי נפעל התיקון דרוח צפונית שאינה מסובבת הנרממס ועודבס. אתם רואים איזה עומק הרב רואה פה בג' הפירושים. יש תורה, אדם ועולם. אמרנו הירושלמי, המדרש והספרי קבול, והחסידס. חסידס מדברת על העניין בעצם. מזה משתלשל ההבנה שזה בתורה, באדם ובבריאה. אם אתה תזכור שהאלף זה לא יסנה תוירו, אז במילא אתה תראה שבאצילות זה האלף, ואז תוכל להבין את התורה בביאה כדרוש. ואז שתזכור שיש אלף, זה יביא לך את הברכה. ואז תוכל לתקן את העולם שנברא בצורת עודת. אבל אם חס ושלום לא תדע שיש א', ומילא לא תתחבר לתורה איך שהיא בעצינות, תיקח את התורה לכתחילה איך שהיא בביאה. ואז חס ושלום יכול להיות שתיקח את התורה כסכר, ויהיה מזה עניין של הפך הברכה. ואז בוודאי לא תוכל לתקן את העולם. כי תיקון העולם שנברא בעוד ב', זה רק אם למדת תורה באופן שהא' קודם לב'. אז ג' הפירושים הללו הם משתלשלות. זה כמרון שלו. כשלומדים תורה באופן שחושבים שפה זה מתחיל, אז זה כאילו שהתורה הייתה מתחילה באלף. כאילו, אם אתה מתחיל באלף, אז זה חורבן. אז איפך הברוכל זה חורבן לעולם. איפך הברוכל לך וחורבן לעולם. כשאתה מתחיל שהתורה היא בעצם מה היא, לא יזנה תורה, רבי אלף. ואתה זה רק בית. ואז שאתה רק בית, וההבנה שלך זה רק בית. אז במה לכל דבר אתה אומר, לפני שאני לומד פה, בוא נראה איך לומדים את זה בעולם העליון. אתם לא לומדים את זה בעולם הצינות. כי בעולם הצילות מבינים יותר טוב ממני איך לומדים. בוא נראה איך זה מובן. ואז אתה מביא ברכה לעצמך, ואז אתה מתקן את העולם. כל הפירושים משתלשלים. רב מברך שכל הפירושים באים לנקודה העצמית של הפירוש של פי חסידות. הוא לא סותר את הפירושים. הוא מראה שכל הפירושים האלה זקוקים למשהו יותר עמוק כדי להבין מה מונח בפירוש. פירוש בי חסידות הוא אמר בהתחלה, פה בעצם היה... דלת היה פירוש חסידות. א' ב' ג' היה ירושלמי, מדרוש וספרי קבולה. ד' היה הפירוש של פרסידס, שמאיר את הקבולה, את המדרש, את הירושלמי. ואז בואו לזה, עמוד הבא, 52. פירוש בין הוא בתוירות תחילו. אינו שאדם יוצא ידי חובתו עם כוונה של דוויקוס הנשום ובאלוקות. אדם יגיד, תשמע, אני רק דבוק בנותן התורה.
לא צריך ללמוד תורה בעוונו והסוגן, אני דבוק, העיקר הרי זה א', מה אני ארד לב', רוצה להישאר באלף, מה פתאום? זה כמו שהאדם יגיד, הוא רק רוקד עם התורה ולא קורא בתורה. רוקד עם התורה זה שמחה תורה, ולכן אני צריך לפתוח את התורה. כי אם שזו ההקדמה שעליה להביא לידי לימוד התורה, דיוק לשון חז"ל, בירכו בתיאור התחילה. היינו שלאחר עניין בירכו בתיאור מוכרח להיות גם לימוד התורה בהבנה והשגה. לכן מובן שהדבר בא לידי ביטוי בתורה שעצמה שלומד, באדם הלומד, הוא פעולת התורה בעולם. שימו לב, תסתכלו טוב, א', ב', ג', זה למה זה? כאשר אדם לומד תורה מבלי למסור ולדבק נפשו ונותן לתורה, אזי התורה שלומד היא בחינת נפרד חששון ומלכות. מי שאתה לא רואה, אגב, גנזלר, זה סישוס טוצרדור. כאשר אדם לומד תורה בלי לדבק נפשו ונותן, אז התורה שהוא לומד בחינת נפרד חששון ומלכות. ועלולה אף לבוא מזה העניק על החיצונים. ועניין זה נורא שרוטש ברישיס, בורא שהתורה שבבריאה בעולם הבריאה, התחילת עניין הפירות משום מפורת. אם הוא לומד תורה והוא לא מוסר את נפשו ונותן לתורה, אז הוא לומד תורה, התורה שלו היא נפרד ויכולת להעניק על החיצונים. אז אין כן כאשר לימוד התורה הוא בהקדמה סינא ברוך ובתיאור התחילה. אז התורה נלמדת מאוחדת בתכלית עם נותן התורה, כשם שהאצילות הוא עולם האחדות, אלוקות בפשיטות ומציאות בהתחדשות. אבל אם הוא לומד תורה בהקדמה של נותן התורה, אז אם אלו הוא חי עם אחדות השם, גם מתי שהוא לומד תורה בעוון ובסוגה שלו, גם אז ניכר העניין של האחדות השם. הוא לא נפרד מההבנה האלוקית איך שהיא למעלה, כי זה התחיל מדוויקוס בלא שנבח. דוויקוס והתעצמות עם קדושת ורוחניות התורה, זה אלוקות. או גם שאני משתמש עם שכל, ששכל זה כלי נפרד מאלוקות, מכיוון שההקדמה הייתה להתדבק באשר ולחפש את נותן התורה, אז גם שאני לומד תורה בביאה, שהגדר של ביאה זה משום מפורן, אני מביא את האחדות גם לעניין של אלו בפירות. זה נקודה ראשונה. ב' או הוא חזר כל המציאות בהתחדשות, כל המציאות של העולם זה חידוש. בראשית ברא אלוקים זה החידוש, לא שא' נמצא. התורה מחדשת לי מה קורה. האלוקים זה משחקות. המציאס, זה ההתחדשת. מי שחי בביאה זה הפוך. מציאס בפשיטס ואלוקות בהתחדשות. יש גם אלוקים? בסדר, ניתן לו קצת כבוד. למה אני לא רואה אותו כמו שיש? לא אכפת לי, על הספק, ניתן לו קצת כבוד. אבל מי שחי שאלוקות בפשיטס, אז הוא נותן כבוד לעולם, על היחידים זה בשביל הקדוש ברוך. כי אלוקות בפשיטס, במציאות בהתחדשות. זה אצל צדיקים. אבל כשיהודי לומד תורה וכזאת, לפחות הוא יודע צריך להיות הכיוון. הוא מבין שהשכל זה חתימצא לאחדות השם. השכל זה לא חתימצא בביאה להגיע למישור מפורת. שכל מצד עצמו זה מישור מפורת. אם אדם לא לומד את השכל בהקדמה של דבקות בנתן התורה, שכל הוא לא באחדות השם, שכל הוא מחפש. והיות והוא נמצא שכל עם נשום ובגוף, אז הוא מחפש איפה אפשר לברוח. כי זה לא שכל כזה טהור ונקי. חוכמת דאצילס מחוברת עם אחדות סינסוף. אבל שכל אנושי של בן אדם עקום. עקום לגמרי. יורד למטה. ואומר חז"ל, זכה נעשית לו סם חיים, לא זכה נעשית לו סם מיתה. וזהו עניין ב' לשון ברכה וא' לשון רירה. כאשר לימוד התורה על ידי אדם באופן של זכה, באופן זך, תחילה נרגש בו קדושת התורה. ועניין זה אצלו הוא א' לתורה. אז יש לו גם עניין הבית ברכה, נעשית לו סם חיים. אבל כאשר הוא לא זכה, שהבנה והשגה בתורה היא אצלו א' לתורה, ונעדרת בחינת זכה וקדושת התורה, שזה הא' שבתורה למיתתו, אז זה מתקיים ברחמנא ליצלן א', לשון ארורה, נעשית לו סם חיים. גמרא אומרת, אם אדם זכה, התורה נעשית לו סם חיים. אם הוא לא זכה, אותו תורה נעשית לו סם חיים. התורה היא תמיד סם חיים, אבל האדם הלומד אותה זה יכול להיות סם, באיזה אופן? אם חסר לו הזכה, חסר לו הזכות וההתחברות לנותן התורה, אם הוא לא למד תורה בזיכוך, הוא לומד את עצם התורה בעצמה, ונעשה לו סם המוות. בכל התורה הוא מוצא קונצים איך לברוח מהשם. ותשמע, הנה, גם זה היה, גם זה היה, גם זה היה, גם זה כתוב שהיה, גם זה עשו. רק רגע. אבל אם האדם נמצא באופן שזה זכה, שהוא לומד תורה עם שהוא מזכך את עצמו, מה זה מזכך את עצמו? הוא יודע שלפני השכל שבתורה, יש את הלופה של אלוהים, ויש את העצם של למעלה מהשכל, והשכל הוא היחתימצא אפשרות כדי לקלוט ולספוג את נותן התורה, אז הוא מזדחך, והמזדחך הזה הופך
שהתורה שהוא לומד נעשה סמכה. אבל אם אין זכות לאדם לפני לימוד התורה, אם אדם לא מזכח את עצמו לפני לימוד התורה, אז אותו לימוד תורה שהוא לומד יכול להיות סמה. אז זכר זה עבודה של לזכח את עצמך. אם אדם לא מזכח את עצמו, שזה בא על ידי דבקות בקדושת השכינה, שזה לימוד החסידות ועבודה פנימית וכולו וכולו, אז הוא יכול לראות אותו תורה וזה נעשה עושה אמה. נעשה ארון. בזה שזה לא עונש ושכר. זה המציאות. אם אדם לדבק באחדות, אז יש את כל הברכות אוטומטית. ואם לא, אז יש פירוד. פירוד, אז פירוד קורה שהוא... זה מוזר, כי נגיד אם אני לוקח את זה לשון נתניה, אז זה כאילו הופך את זה לזה קליפת נגע, שאני יכול להעלות את זה או להוריד את זה. לא. או שמה שמביא עליי, הפירוד שלו עליי. הלשון שחזל, זכה נעשית לא. לא. לך. התורה היא קדושה, היא כל מילה בתורה זה עצמוס. כתוב בתורה ותמנע איתה פילגש זה עצמוס אינסוף. כל מילה בתורה, איך אני מקבל את זה? איך אתה מקבל את זה? איך אתה מתייר? זה כל הזמן יהיה. איך אנשים מתייחסים לתורה? זה הדתיים המציאו את זה. אני מבין את התורה אחרת. זאת אומרת, הוא לוקח את התורה שהוא מעקם את העניין. מה שכתוב בתורה זה הכל אלוקות. זה לא מסורת, זה תורה. זכולוי, זכה נעשית לא. לא בתורה, התורה היא שם חיים. תורה היא שם חיים חיה חיים, אבל אתה בזכויות שלך ובזכות שלך, אתה תביא את זה כשם חיים או בדרך מלא כהפך החיים. לא יזרחו אם אדם לא מזכח את עצמו. התורה בעצמה נעשית אצלו היפך בשם חיים, כי הוא לא זכח את עצמו. אז הוא לומד ולומד ולומד ומעקם את הדברים. ג' כמו שאומרים משל על הגשם, הוא יורד גם על קוצים וגם על תפוחים. אם זה תפוחים, גם תפוחים. הגשם הוא אותו גשם. בבחירה נשמרת גם בקראת התורה. בהבנת התורה ובהתייחסותה אליך ולעולם, לא לוקחים ממך בחירה. אתה יכול לצטט פסוקים ממאמרי חז"ל ולטעות לגמרי. לטעות לגמרי. לגמרי. מאה אחוז. כן. נשארת את הסכנות, אתה נשארת עם תקנות. רגע, הרב לא, הרב זה שלימוס. נותן לך את הכל מושלם רק... תלוי כמה נקי הצינור שלך. עוד רגע, גימל. תלוי כמה נקי הצינור. כן, כן, כן. מנת שהתורה תפעל כל אדם בעולם, שיהיה ניכר ומורגש שיש בעל הבית לבירה הזו, צריך אדם להכיר ולהרגיש בתורה שלומדת נותן לתורה. זהו ים צורת האות בית הדומה לעולם הסתום שלוש ומותיו, הוא עשו לתנאה מסוימת. כאשר הבנת והשגת התורה היא אצלו הבית לתורה, כיוון שנרגש בו שאלה זה תורה עוניין נותן התורה, אז על ידי זה נשלם ונתקן בעולם עניין שמותנים, אתה מסובב את מורז ועוד בית. כדי לפעול בעולם, שיהיה ניכר בכל דבר בעולם שיש בעל הבית לעולם, אז אדם צריך להבין שהתורה שהוא לומד זה נותן התורה. ואז שהוא לומד ומבין שמה שהוא לומד זה בית, ונרגש אצלו נותן התורה, אז הוא יכול לתקן את העולם. אמרנו שהעולם נברא ועוד בית. איך תתקן את העולם שנברא בעוד בית ותשלים את הצורה שבעולם? ברגע שניכר אצלך, הנותן התורה. אז אם אלה ג' הביאורים, זה התורה, האדם והעולם. כל זה משתלשל מהביאור העצמי של הדברים, שלפני העניין של בית יש את האלף והלובן שלמעלה מהותיות. עכשיו נגיע לתלמי המלך. פי ענן יובן הטעם, שתרגום התורה לתלמי המלך על ידי הסכימה באופן המורה, כאילו התחלת התורה היא באלף. וכל הנעל שהלימוד בהבנה והשגה הוא הבית לתורה, שייך רק בישראל ולא באומות העולם. הלכה היא, עקום שעוסק בתורה חייב מיתה. היינו, שאינו יהודי אסור בלימוד תורה, לשם לימוד התורה עצמה. הותר לו ללימוד תורה במידה הנוגעת לו, אמנת לידע לקיים שם מצוות דיבור. גוי אין לו את המצווה ללמוד תורה ואסור לו ללמוד תורה. הוא יכול ללמוד תורה כדי לדעת איך לקיים את המצוות המוטלות עליו. אם רוצה להיות דוי שעבס. שבעת מצוות בינו. שבעת מצוות, מה? אם רוצה להיות דוי שעבס. אז חדרת את ההלכות האלו. אז מותר ללמד אותו לכאורה. מה שצריך. אבל הוא רק... את ההלכות הספציפיות. מה שהוא צריך לדעת. ואצלו התורה זה לא דביקות בשכינה. אצלו התורה זה מדריך טכני לאותם פרטים שהוא צריך לדעת. בלבד. זה כל התורה אצלו. אתה א' אין. הוא לא שייך. הוא לא שייך, כי הוא מועל המפירות. הוא לא שייך לקלוט את הדבקוס בשכנו. הוא שייך לעשות... יכול להביא את הסיפור. גם את הסיפור. גם את הסיפור הוא יכול להביא כמו סיפור ילדים. כן. מאחר שלימוד התורה באומות העולם כאדמה יש אשרי יעשו, מובן שהמפירו רק לעניין ההבנה והשגה של התורה. אבל לא לבחינת עצם התורה שלמעלה מהשגה, הבא לדיבור חובתי רתחילו.
עניין זה שייך רק בישראל. מוכח מלשון ברכת התורה, שבחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. רק יהודים מברך, גוי שמקיים של המצווה, לא צריך לברך ברכת התורה. תלמד מה שצריך לעשות ותעשה. למה? כי אתה... וגוי נתנו שהוא יבין מה שהוא צריך לעשות. לא נתנו לו ולא ציוו עליו להידבק בעצמוס, כי הוא לא יכול להידבק בעצמוס. כי לכתחילה הוא מגיע מאילו הפירות, הוא מגיע משם אלוקים, אלוקים אחר, הוא מגיע מעולם יותר נפרד, שיש צמצום ומוסך. למה הוא שייך? להבנה המינימלית והטכנית מה לעשות. לכן כאשר תרמו הסכמים את התורה לתלמוד המלך, פירשו וביארו את התורה בו בשכות לבני נוער, הייתה משמעות התרגום כאילו נאמר אלוקים ברא בראשית. והתחלת התורה היא באלף, כיוון שלגבי אומות העולם, ההבנה וההשגה אינם העניין השני, אלא העניין הראשון. אצל גוי השכל זה העניין הראשון, העניין השני והעניין השלישי. וזה זה נגמר, הוא לא צריך משהו למעלה מזה. אצל יהודי, האלף זה אלוף של אילון, דביקות בשכינה, התעצמות עם שכינה, הלובן שמהותי, זה האלף, זה היסוד. השכל והכל זה הוא רק כלי כדי להביא את האלף. אצל גוי אין את העניין הזה. כל העניין של הגוי זה לכתחיל החלק ההבנה, תבין. רק הבנת הנקרא ותבצע מה שכתוב. שהעולם לא יהיה ג'ונגל, תשמור על העולם. זה א' אצלך. אז אמרו לו, מה א' אצלך? אלוקים באור בראשית, תספר לך את הסיפור ותדע. אתה לא צריך לדעת שיש א' נה, זה לא הנקודה. את הדוויקוס בקדוש הסתורה, תיקון העולם, ולהתחבר עם נותן התורה כדי לא שהתורה לא תהיה נפרד, שהעולם לא יהיה נפרד, זה לא השליחות שלך בעולם. לא בלימוד תורה שאתה לומד, לא בהתעסקות שלך. אתה רק אל תהרוס את העולם. אל תחריב את העולם. אל תפריע. אל תעשה את העולם ג'ונגל. שיהיה לך הבנת הנקרא להבין מה שכתוב. זה מה שאתה צריך לעשות. אבל להתחבר ולהביא את העולם לתיקונו לאלף, ולהתייחס לתורה, שהתורה זה עצמוס אינסוף, זה לא שייך אליך. אתה לא מבקש מגוי להתעצם ולהתדבק בקדושס ורוכניס השכינה ולא יסנטר. זה לא העניין שלו. העניין שלו פשוט לעשות מה שצריך לעשות. אז אצלו האלף זה הבנת הנקרא. אצל יהודי הבנת הנקרא זה פעולה שולית ונוספת, חשובה, אבל בהמשך הוא בעיקו לאלף, שאלף זה התדבקות ולא יסנטר, שזה זוכר. לכן קוראים פרשס בריש, זה בשמחה סתורה. מתחילים, כי בשמחה התורה מרקדים התורה, ודווקא על ידי הריקוד ברגליים תופסים את עצם התורה, לא את ההבנה. כמו שכתוב בזוהר ונוהג, הנה בישראל עם את חטווה, והזכר יש שמחה סתר ומעט נוסף את כסף דילאי. כתוב בזוהר מה זה שמחה תורה, שים שמחה. קוראים לזה שמחה תורה, מסמכים את התורה ושמים לכתר. כתוב בשביל מה פשוט מסמכים את התורה, מסמכים אותה, מחזירים אותה לכתר. מחזירים אותה מהבית לאלף, לכן שמים לכתר. תורה עצמה זה בית, הבנה והשגה. חיים על את הקטע, מחזירים אותה למה שהיא בעצם. זה יהודי יכול לעשות, גוי לא יכול לעשות את זה. אחרי ספר תורה הזו. היינו שהשמחה זה שמחה תורה קשורה שמעקבו מספר בקסר דילי. אתה שם את הקטע. קטע הוא למעלה מהראש. הראש זה הבית שבתורה. הקטע זה העצם, זה האלף של התורה. זהו עניין, המשכת אינסוף בתורה, התקשרו לתורה וישראל ונותר. זה יהודי יכול לעשות. מכיוון שיהודי קשור עם עצמוס, אז הוא יכול גם לגלות בתורה את הקשר לכתר. על ידי ההכנת השמחה והמשכה, הרי לאחרי זה ביום שמחת וגופן, ניתן להתחיל בקריאת ולימוד עניין בראשית, שהתחלתו בבית, כאן שנרגש שהלימוד בתורה כולו הוא העניין השני שבתורה, והתחלת התורה היא הדוויקוס וההתנסרות הנס נותר. ואחר כך קוראים בתורה. שמחת תורה בעצם היו צריכים רק לרקוד עם הכתר. אבל כדי להדגיש לאדם העבודה שלך להביא את האלף לבית, אז פותחים את התורה וקוראים, אז זה אחרי שעובדים טוב. עובדים, אמא כן, עכשיו תקרא, עכשיו תקרא, תלמד אחר כך את השיעורים שיש לך כל יום, ראשון תרקול. סגור. סגור, תתחבר עם הקטר, תתחבר עם האלף. מה אתה רוקל, מה אתה רוקל? כולם עובדים אותו דבר. במקום הזה כולם שווים, בדוויקוס הזה סנטרו כולם שווים. זה העצם. אין של הבנה, איך אני יכול להבין יותר איך הדבר הזה? זה העצם. זה הדוויקוס, כן, זה העצם של העניין. ואז אחרי שיש לך את העצם, אתה יכול להגיע לזה. תראה, בהערה 34 ששאל את הגל, אתה רואה שעל רבי מביא בנוגע לתורה, הוא מביא, נוסיף כוח בקליפות לפי שעה, ביום הכתוב נעשית לא שם, סוגריים. זה רק בנוגע לפעולתה על האדם, כי בדיוק נעשית לא, היא נעשית לא, אבל בעצם התורה נשאלת מה שהיא, הוא לקח והיוות את הדברים ביחס לעצמו. הדבר נשאר. השיחה הזאת היא, זה בראשיס לכל השיחות. היא בראשיס ומשתל צחבק, כשנמדים בבראשיס,
אם לא נמדים בהבנה פה מה שכתוב שוב השיחה הרבה הרבה עומד. יש פה פירוש קבול למדרש וירושלמי, שהם יכולים להיות מובנים רק אם קולטים את הנקודה של חסידס. אז מבינים מה מתכוון המדרש והירושלמי. התורה היא לא, התורה היא ברוך. לך זה יכול להיות ברוך. התורה היא א', התורה זה ברוך, זה ברוך. היא יכולה להיות ברוך, זה קשור עם א'. אם לא, אצלך התורה יכולה להיות עניין שלה. זה בייס, אם התחלת לפני זה. על זה אומרים שכל התורה זה בראשית, כל בראשית, זה המילה בראשית והכל בבית. כן. על זה אומרים את זה. בגלל אני את המאמר הזה, אז בואו רצה לסיפור עם רוב. אתה בתי רוב, אתה לא נמצא בנקודה עצה. זה לא שבאת נשמה יהודית, זה אותם משארים. אותם תומכות.